אז איך אפשר להיכנס לחשבון המג'יק סקול שלכם דרך חשבון המתיה? דבר ראשון, אנחנו נרשום כאן מג'יק סקול וניכנס אל מג'יק סקול AI. נבצע רישום, sign up free. נשנה את השפה לעברית, שיהיה לנו יותר קל. בכפתור כאן למטה, נשנה את השפה לעברית. נבחר במחנך ונבצע רישום ראשוני. דואר אלקטרוני, סיסמה ואישור סיסמה. לאחר שהוספתם את חשבון המתיה שלכם, דואר אלקטרוני של המתיה, הוספתם סיסמה, אתם מאשרים את הסיסמה ומבצעים הרשמה. ברגע שתבצעו הרשמה, תקבלו מייל לחשבון המתיה שלכם, תיכנסו ותאשרו. לאחר מכן תחזרו אל אתר המג'יק סקול ותלחצו על כניסה. הפעם כשתלחצו על כניסה הוא יבקש את המייל ואת הסיסמה. אתם תרשמו כאן את המייל של המתיה שלכם ואת הסיסמה שלכם. חשוב שהסיסמה שלכם תכיל אותיות גדולות באנגלית, אותיות קטנות באנגלית ומספרים. אנחנו נבצע כניסה. ונוכל לראות שנכנסנו אל חשבון המג'יק סקול שלנו. נוכל לצפות בסרטון הסבר קצר, או להתחיל ולהתנסות בכלים השונים שקיימים במג'יק סקול, שקשורים כמובן לבינה מלאכותית. מה שחשוב שתשימו לב, ברגע שנכנסתם עם חשבון המתיה, אתם נמצאים כרגע באנטרפרייז, שזה אומר, אתם נמצאים בגרסה הטובה ביותר, כלומר הגרסה שאומנם היא בתשלום, אבל עבור צוותי החינוך היא ללא עלות. תהנו.